תשמע, תשמע, עוד לפני שבאתי למכבי, כן? לא. הייתי במכבי רמת גן, ללכת לראות דרבי היה, בוא, היה אש. ואתה לומד ואתה סופג, והיה את המשחק של מכבי בדרבי, של ארגי ומוטי רויסטי הלכו מכות, ואז הבנתי מה זה דרבי. היה את שימון אמסלם, קווין מגי, היה את חיים זלוטיגמן איתנו, מיקי, אחד נגד השני, והיה את הדרבי שאני כבר הייתי במכבי, שמרסר ותומר שטיינאואר, מה אני, איך נקרא לזה, התקוטטו? מרסר הביא לתומר פצצה שהייתה, היא טעמה את, את הווייב של מה זה, מה זה דרבי, מה זה הלחץ, מה זה החוסר הרצון בלשון עדינה להפסיד. משאירים הכל על המגרש בשביל ללכת הביתה מנצחים. בשביל לצאת החוצה והאוהדים לראות אותם שמחים, מזיעים, שיקות על הלחיים. זה היה הבושם שלנו.